אבל המשבר האמון שהלך ונפער ביני לבין שר הביטחון, לאור זאת, החלטתי היום על סיום כהונתו של שר הביטחון. במקומו החלטתי למנות לתפקיד את השר ישראל כץ. ביני לבין שר הביטחון גלנט התגלו פערים משמעותיים בניהול המערכה, והפערים הללו נובעו בהצהרות ופעולות שמנוגדות להחלטות הממשלה ולהחלטות הקבינט. הם הגיעו לידיעת האויב. האויבים שלנו עברו נחת מזה והפיקו מזה הרבה תועלת. אנחנו מטילים מצור מוחלט על העיר עזה. אין חשמל, אין מזון, אין מים, אין דלק. הכל סגור. אנחנו נלחמים בחיות אדם ואנחנו נוהגים בהתאם.